אביב, אני מצטער שאני לא יכול להגיע ואתה רואה אותי דרך כנראה המסך בערב הזה, אבל הזדמנות מצוינת מבחינתי להגיד לך שאני זוכר אותך כקצין מצוין. אני בטוח שכך היית מאז המפגשים האחרונים שלנו. הערכה רבה על העשייה שלך, על התרומה שלך לחיל התותחנים בפרט ולצה"ל בכלל. הסיוע הארטילרי מובטח לך, ואם תצטרך מדי פעם למצוא את עצמך בצבא, במילואים, אתה יודע לאן לפנות. שיהיה בהצלחה. אביב יקירי, אתה מסיים היום שירות סופר משמעותי ואיכותי. חבר'ה מהרמ"ח עוד יחשבו שאתה באמת שייך להם, אנחנו עוד זוכרים אותך כבת שבטה האגדי, האיש והמקצוע. אני חושב שהוכחת מעל לכל ספק שמקצוענות זה משהו ששייך לאנשים מיוחדים, והשארת ספרים ובדחים ופקלים ואת הדברים הנכונים לשעת אמת, זה החותם שלך, שאני בטוח עוד ישפיע לאורך זמן על מערך הקישור ומכלולי האש של חיל התותחנים וצבא הגנה לישראל בכלל. מאמץ מאוד מרכזי שלדעתי תהיה לו השפעה מאוד מרכזית בסיבוב הבא, כמו שהיה לו בסיבובים הקודמים, וזה רק ילך ויתעצם. אז שיהיה לך הרבה בהצלחה בהמשך הדרך, גם קצת למשפחה, לקחת אוויר. אין לי טיפים להמשך כי אין לי מושג מה קורה שם, אבל אני סתם לבוש באזרחי, אני לא באמת על אזרחי. ושיהיה בהצלחה בהמשך הדרך. סומך עליך שגם בלי בדחים באזרחות, שבטח יש גם לזה כל מיני דברים, ואתה תצליח למצוא את הדרך, אז תמצא את מקומך. בהצלחה.